שלום. שמי תמר בן יהודה. אם כי בילדותי קראו לי בן ציון. ייתכן שהייתי גדל כמו כל אחד מכם, אלמלא אבי, שהיה מחיה השפה העברית. מכיוון שאי אפשר לחיות שפה מבלי שילדים ידברו בה, נבחרתי אני והיוולדי להיות הילד העברי הראשון. את המטפלת הראשונה שלי פיטר אבא, מפני שדיברה אליי ביידיש. תארו לעצמכם. מבקרים סקרנים היו באים אל ביתנו לחזות בפלא של אם המדברת אל תינוקה בשפת הקודש. שנות ילדותי עברו עליי בשכונה זו בירושלים, בסוף המאה שעברה. כל מחשבותיו של אבא היו נתונות אז יום ולילה ליצור מסביבי אווירה עברית, להרחיק ממני כל קול ומגע לא עבריים. אבא היה אומר לי לקרוא לכל העצמים מסביבי, אך ורק בשמותיהם העבריים. בכל רגעיו הפנויים היה אבי קורא בקול רם ליד הריסתי פרקים מן המקרא, כדי להרגיל את אוזניי לצלילי הלשון ולמליצותיה. קנה חוכמה, קנה בינה, אל תשכח ואל תת מאמרי פי. הנה אמא, אמא, זה כיסא, שולחן, שולחן, וזה שעון, טיק טק טיק טק, שעון, וזו עריסה. תנח לילד, אליעזר, אתה מעייף אותו.
דבורה, הילד צחק בעברית. עוד מעט תגיד לי שהוא בוכה בעברית. כשעמדתי על רגליי, ננעלה לפניי הדלת. ולא מפחד מכוניות, כי לא היו אז מכוניות, אלא מפחד השפות הזרות שהיו כמו ים גדול מסביב. רק דירה אחת ויחידה, הדירה שלנו, הייתה מין אי קטן, קטן מאוד. פה דיברו ההורים עברית אל ילדם הבכור. הדלת הנעולה הזאת חרוטה היטב בזיכרוני. Das Kind redt schön. Es redt schön. Es redt? Wo redt es? Stumm ist es. Es redt nicht kein Wort, Gewehret Sarah. Kein ein Wort redt das Kind nicht daraus vom Mund. אליעזר. אני מבקש ומבקש שלא תבואנה לדבר כאן. שתדברנה כאהבת נפשן בחצרן ולא בחצרנו. אסור שהילד ישמע שפה זרה אפילו מבעד לחלון דבורה. זה יפגע בתואר הניסיון שלנו. רק עברית עליו לשמוע. עברית. לא נוכל לאסור על השכנות לעבור בחצרנו, אליעזר. לעבור כן, אבל לעצור ולדבר כאן לא. אלא אם כן תדברנה עברית, אזי בבקשה, כאהבת נפשן. אבל הילד לא שם לב. הוא משחק, אליעזר. אם עדיין איננו מדבר, אין זאת אומרת שאיננו שומע ומבין דבורה. מה לך ליד הדלת, בני? כאילו שאינך מבין את כוונתו, אליעזר. הילד רוצה לצאת. הוא רוצה לראות את החצר, את הרחוב. הוא רוצה לשחק עם ילדים אחרים. הוא בן 3. הוא כבר בן 3 וילד נבון, תראי את מבטו. ילד שחושב מבפנים, ילד שפנימיותו עשירה. אתה הילד העברי הראשון, כי כולך עברית מן העריסה. כל ילדותך עברית. ולא תשמע שפה אחרת עד שצלילי שפתנו העתיקה יצמחו יחד איתך ויחיו מחדש. יבוא. שלום, שלום לכם. רבי יחיאל. שלום דורה. נו, איך השגץ הזה? ברוך הבא רבי יחיאל מיכל פינס, ברוך הבא, בבקשה לשבת. בימים אלה רבי יחיאל, שאיש אינו מבקר בביתנו, ברוך הבא. נו, עדיין לא פתח את פיו לדבר, אה? כן, כן, בעניין זה באתי. כי מציק לי מצפוני ואינו מניח לי לישון בלילות. ומי אם לא ידיד טוב יכול לבוא ולהגיד דברים, אף כי דברים קשים הם. היום אמרה לי בת קול, לך אל אליעזר בן יהודה ואמור את דבריך ישר, לא בעקיפין. כי בנפש בנו הדבר. כבר בן 3 ולא פתח את פיו? אולי הניסיון ביוכרו? נו, מי שמע כדבר הזה? לעשות מילד שפן ניסיונות. לסגור ילד בבית שלא ישמע שפת בני אדם, שלא ישחק עם ילדים בני גילו. תחיית השפה העברית יפה. דיבור עברי בין מבוגרים יפה ונאה. אבל לענות ילד קטן הרי זה שיגעון גדול. הלטינית והיוונית מתו מזמן, ואתה רוצה להחיות את העברית בחיי יום יום לאחר שחדלה להיות שפת דיבור זה 2000 שנה? הלא גם התלמוד נכתב בארמית. דבר עברית איתי, אבל לילד הנח, הרי אתה מתחייב בנפשו. אליעזר. לא חושבים כמוך הבילויים, רבי יחיאל מיכל פינס. הנה המכתבים. מראשון לציון, בפתח תקווה, מזיכרון יעקב, ממשמר הירדן, מראש פינה, אפילו מצפת. הניסיון הנועז הם כותבים.
מחיי השפה העברית הם כותבים. לאט לך, אליעזר. רבי יחיאל לא בא לקנטר. הוא רק דואג לילד, כמוני. רחמו על הקטן, על ילד חמוד ואומלל זה, והפסיקו את הניסיון אשר לא יצליח לעולם. העברית סופה לנצח בעיתונות, בספרות, גם בבתי מדרש, אבל על ילדינו לדבר בשפה מובנת, בשפה יידיש, צרפתית, גרמנית, כדי שגם אחרים יבינו במה הם מדברים. מורי ורבי, אין זו דעתי כלל ועיקר. הניסיון קשה אמנם, אך לא אזוז ממנו ויהי מה. ומה תעשה אם בנך זה יישאר אידיוט? כלומר, אידיוט לכל ימי חייו? או אז אמשיך את הניסיון בבני השני, השלישי, הרביעי, עד שאנצח. נסי לדובב אותו בשפה מובנת, דבורה. ביידיש, ברוסית היפה השגורה בפיך, בצרפתית, שפה שאת שומעת. עלייך ללכת. יהי שלום. אבוא לשמוע בשורות טובות ממך. שלום, רבי יחיאל. שלום, שלום. איש לא האמין בהצלחת ניסיונו של אבא. איש לא האמין שאפשר לדבר בשפת הקודש. ולא סתם לדבר, אלא לגדל בילד. זו השפה שדורות רבים הייתה שפת תפילה. כ10,000 יהודים התגוררו אז בירושלים, והם דיברו כל שפה שבעולם, רק לא עברית. משפט כמו אמא, תני לי חלב, היה בלתי אפשרי באותם הימים. ילד אחד בלבד דיבר אז עברית. אני. ורק לבלב שמצאתי הבין את העברית שלי. דבורה! מה עשית? את כל מה שבנינו שנינו בבית העברי הראשון את הרסת ביום אחד. רוסית? בביתנו, באוזני בנינו הבכור? רוסית? רוסית! רוסית! אליעזר, הילד יישאר אילם. אני רק רציתי לשיר לו קצת. רוסית! רק קצת, אליעזר. במשך 3 שנים הרחקנו אותו מכל צליל זר, ואת הרסת את כל עמלנו ברגע אחד. דבורה. הייתי מוכרחה. איש לא שר לי בעברית כשהייתי קטנה. הייתי מוכרחה. את הרסת את הכל, את הכל! את פשוט הרסת את הכל! אבא! הוא דיבר. הוא דיבר! הילד העברי הראשון דיבר. אליעזר. מפי ליל ומן ליל חג לנו, דבורה, חג גדול. לא אילם הילד, הוא דיבר. דיבר. הניסיון הצליח, הילד העברי הראשון דיבר.
איפה הכובע שלך? לפעמים חטא. מה עם המחברת החדשה שקניתי לך רק אתמול? שוב אתה מחלק הכל לילדים בבית הספר? אמא, אני רעב. בוודאי שאתה רעב. גם את האוכל חילקת, עכשיו אתה רעב? לא סיפרתי לאבא כי אז קיבלת מכות. אינני מחלק, אני רק מאבד. אסור לחלק ואסור לאבד. אבל אתה לא מאבד ואתה לא אומר את האמת, אתה מחלק. ואסור לשקר, רואים את השקר בעיניים. רואה אותו, אמא? כן, אני רואה אותו. לא, אמא, זה עוד נשאר משנה שעברה. מדוע את נועלת במפתח? כדי שלא יגנבו אותך. אמא, האם כל אלה שאינם מדברים עברית גונבים ילדים? לא. ילדים טובים וממושמעים אין גונבים אותם. אמא, את יודעת, הייתי רוצה שיגנבו אותי. מדוע? אני אלמד לדבר כמוהם בכל מיני שפות. ואז אוכל להיכנס לבתים של האחרים ולשחק עם הילדים האחרים. אבל אחר כך אשוב אלייך. אבל אשתנה כל כך עד שלא תכירי אותי. אני אהיה דומה להם. וכל ילד שיבוא אלייך, תפשטי את בגדיו, ואם תראי תחת זרועו הימנית עדשה קטנה, חומה, מיד תדעי שזהו הבן שלך. עוד מעט יהיו לך חברים רבים, ושוב לא תהיה בודד ולא תהיה אחר. עוד מעט סבלנות. באמת היו לי חברים בבית הספר. והייתי משחק איתם ג'ולות בחצר. ומלבד חברים מצאתי כי הכל מדברים שפות רבות אחרות. וכי ספרים רבים, מעניינים מאוד, ספרי הרפתקאות, נכתבו דווקא בשפות אלה. יומני. אך את יומני כתבתי בעברית, באותן השעות שבהן הייתי סגור פה בבית, אחרי הלימודים. אני חושב שאבא איש רע. הוא סגר אותי שנים רבות בבית, כדי שאהיה ילד עברי. עכשיו כבר יש לי חברים בבית הספר, אבל הילדים ברחוב קוראים לי בן הכופר ומשוגע וזורקים בי אבנים. אני חושב שאמא טובה, אבל היא צריכה לעשות מה שאבא אומר, כי זהו הניסיון. גם אני עוזר בניסיון. כל יום הם יושבים בחדר העבודה של אבא וממציאים מילים חדשות לשפה, כי אין כל המילים. בתנ"ך ובמקורות אין מילים כמו מברשת למשל. והם ממציאים אותם. כיצד היית קורא לי רוז? רוז. ורד. ורד. אבל הלא קראו לרוז שושנה. בטעות. ורד. רוז. ורד. ולוויולט? סיגולית. סגולית. ומה בדבר פפיון? פפיון. פפיון.
מה דעתך על מילה כמו פרפר? מילה יפה, פרפר. ומה בדבר פופה? פשוט מאוד, בובה על משקל דובה, מדוב. ובכן, לבובה בלשון זכר תקרא בוב. קלעת אל המטרה, דבורה. בוב. ומה בדבר... אבא, אמא! רומה, מצאתי! סביבון של חנוכה! סביבון. מילה נהדרת. סביבון. מיד נרשום. תרשמי, דבורה. סביבון. הנה שתי הסמרטוטיות! גם כללות תחדש לנו. סמרטוטיות. לרשום. סמרטוטיות. היום שיקרתי לאבא. הוא מצא אותי כשהספר סביב העולם ב80 יום בצרפתית בידי. אבא אומר שלא אקרא אותו בצרפתית, משום שהוא עומד לתרגם את הספר לעברית ולפרסם אותו בהמשכים בעיתון שלו, הצבי. אמרתי, טוב. לא סיפרתי לו שכבר קראתי את הספר וספרים רבים אחרים בצרפתית. ואולי זה לא שקר. ואבא לא שאל. הנה התעודה שלך. איזו הפתעה. הראשון בכיתה בצרפתית, שני בכיתה בעברית. הילד העברי הראשון. על השווא קלעתי אותך בבית כדי שלא תשמע שפה זרה. על השווא כאבה עמך את בדידותך וצערך. ומה עכשיו? הראשון בכיתה בצרפתית. שגיתי ששלחתי אותך לבית הספר. חשבתי שאתה מבוגר מספיק ולא תושפע, אבל טעיתי. אני אסגור אותך בבית ולא תלך יותר לבית הספר. אליעזר. קראת את התעודה? ראשון בכיתה בצרפתית. אני תמיד מדבר איתם עברית. אבל ליכטנשטיין והצרפתית שלו. אבא בא ושמע. אבא קיבל את התעודה. שהוא מסגור אותי בבית. הוא לא ישלח אותי לבית הספר. אני לא רוצה. הרגעי, תמר. אני רוצה לומר לך משהו חשוב באמת. מה, אמא? קודם הרגע ואחר כך אומר לך. ואני הרגעתי, אמא. הרגעתי. אתה רואה? כזאת הייתי כשהכרתי את אבא. והוא היה כזה כשהכרנו. אבא שלי הביא אותו אלינו הביתה שילמד אותי עברית. הייתי בת 17. קסם לי המורה הצעיר בעיניו השחורות והעמוקות, בשערותיו האדמוניות. הוא לא הרביץ לך? לא, הוא לא הרביץ לי. אבל הוא החליף מהלומות עם אחי. אחי האמין במהפכה הקומוניסטית במוסקבה, ואבא שלך האמין רק בציונות. מי ניצח? אינני זוכרת. תמיד חלמתי חלום אחד, להינשא לאיש שיהיה דומה לגיבורי ישראל הקדמונים. אבא שלך היה כזה. אבא שלי? כן. אתה יודע מדוע אני מספרת לך כל זאת? לא, אמא. אני רוצה שתדע שעל אבא הוטלה שליחות. הוא מחדש השפה העברית בארצנו המתחדשת. מי זה? אבא ואני כשהגענו לירושלים. יפה? יפה. מאז שהכרתי את אבא אנחנו כמו חיילים, לוחמים למען השפה. וזה הדבר החשוב ביותר בחיינו. עליך להבין זאת, ולסלוח לאבא הרבה דברים, כמו שאני סולחת לו. גם אני כמו חייל? כמובן גם אתה. אתה זוכר איך קיבלת את הדגל? אני זוכר. היה חרם,
באו מן המושבות על הסוסים, ואחד הרוכבים נתן לי את הדגל. יום יבוא וכולם ידברו עברית, ואז לא יחרימו את אבא יותר. ואז נהיה כמו כולם? כן. טוב, אבל תגידי לאבא שיכה אותי יותר חלש? די. אבא, מישהו בא. או, שלום רבי יחיאל. שלום לכם, שלום רבי יחיאל. שלום אליעזר. נו, איך דבורה? לא טוב, אין שינוי. הרופאים והתרופות... לא רק הרופאים והתרופות עוזרים לבן אדם, אליעזר יקירי, אלא הילדים, הבית ואתה. ואתה זה לא רק אתה גופך, אלא כל כובד השפה המתחדשת, אלה אשר הפילו על מיטתם. אני אומר לשלוח טלגרמה. מברק, רבי יחיאל, מברק. סלח לי, מילה חדשה, מה? חדשה, בבקשה לשבת, ידידי. נו. ובכן, זה מה שרציתי לומר. אני אומר לשלוח מברק למוסקבה ולבקש את אמה שתבוא. זה הדבר אשר יעמיד את דבורה יקירתנו על רגליה. זה הדבר. רבי יחיאל, חמותי דוברת יידיש מושבת, וכף רגלה לא תדבר... אליעזר יקירי, היא יכולה ללמוד עברית. חמותי? היא תסרב שאלמדנה. מי ילמד אותה? אני אלמד אותה, אבא. אני! מה נאכל מחר, סבתא? צ'ולנט. לצ'ולנט קוראים בעברית חמין, סבתא. חמין. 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 ומה נשתה? נשתה צ'אי. אומרים תה, סבתא, כמו פה. תה. זהו. רציתי תה, שוכחתי. צריכה לדבר עברית, סבתא. אתה סבתא העברית הראשונה. אני לומדתי זיסקאית, לומדתי כל זמן. אומרים למדתי או לומדת, סבתא. לומדת. אני לומדת עברית. את לומדת עברית. בואי, סבתא. בואי, לא משנה. זה שולחן. אני יודעת, שולחן. זה ארון. ארון. זו רצפה. רצפה. אנחנו הולכים על הרצפה. אנחנו הולכים על הרצפה. זה כיסא, שבי בבקשה. אני יודעת, כיסא. מה אלה? לחיים. מה עושים? סבתא שלי באה ממוסקבה, ואני מלמד אותה עברית. היא לא לומדת טוב. אילו הייתה ביתו של אבא שלי, הייתה כבר מקבלת מכות. היא לא מאמינה שפעם כל היהודים בארץ ישראל ידברו עברית. אני מאמין, ואני מתווכח איתה. אני מאמין לאבא שלי, ואני בטוח שהוא כמו הנביאים. אם הוא אומר שיבוא יום ואפילו בשוק יצעקו הרוכלים בעברית, אז כך זה יהיה.